ההתמדה, הסבלנות, ניתוח השטח, הערנות, החתירה למגע, בזה שאתם התקלתם אותם, פתחתם עליהם באש, פגעתם בהם, זה העניין שהוא משמעותי מאוד. וזה צריך להבין. אוקיי? רק ההתמדה, הסריקות השיטתיות, הלא לוותר, הלהגיע אחד-אחד, ובסוף, ברגע של הערנות המבצעית שלכם, להגיע להתקלה, לפגוע בהם ולסגור מהר מעגל, זה ראוי לציון וככה צריך. ואנחנו פה ברפיח, בתל סולטן עשינו את זה, ונעשה את זה ונמשיך לעשות את זה בכל מקום. ועל זה הערכה רבה אליכם. Okay, go on, you got me a beach day? Any better?